בא לי עכשיו להכין משהו בריא, משהו עם המון כוח, עם המון אנרגיה. אני לא מרגיש כזה טוב ואני רוצה להתעורר. עכשיו, בולונז בדרך כלל לוקחים בשר טחון, מבשלים אותו, מוסיפים יין אדום, מוסיפים רוטב עגבניות, מבשלים שעה, שעה וחצי, אחרי זה מוסיפים פסטה. אני רוצה להראות לכם שיטה אחרת לגמרי, להכין בולונז נדיר בטעמו, נדיר. מה שצריך זה סיר לחץ, אז ככה. שיהיה פה סיר לחץ, אני לוקח ליטר יין אדום, ליטר מים רותחים, שבע שיני שום, אפשר קצת יותר, אפשר קצת פחות. לוקח בשר שדורש בישול ארוך, יכול להיות צוואר, זה יכול להיות כתף, זה יכול להיות שוק, וחוטף, סכין מאוד חדה, אז אין בעיה, ואני חותך לחתיכות כאלו, אני לא דואג, זה בסוף יתפרק כמו חמאה, פשוט ככה. עכשיו, לוקח את הבשר, מכניס אותו פנימה, דואג שהנוזל מכסה את הבשר. והדבר האחרון שאני מוסיף, כף אחת של מלח. עכשיו, סוגר את הסיר, שם אותו על פעולת בשר, אטום, סגור, פן מאוד. 50 דקות, שעה, שעה ו-10 דקות, גג וזה רב. זה לגבי הבשר. יש לי פה סיר שכאן אני מכין רוטב עגבניות מאוד מאוד בסיסי, כמובן המוצרים הכי טובים שיש, כי אני רוצה שזה יהיה מושלם. אז אני לוקח עגבניות קצוצות דק. אני אוהב להשקיע גם בדברים שנראים לכם קטנים, זה משדרג לי את התבשיל. ואני לוקח שתי פחיות, מוסיף אותם פנימה. לוקח שיני שום. ומוסיף שום, גם בריא, גם טעים, גם ייתן לי קצת כוח. עוד דבר שאני רוצה להוסיף, זה בזיליקום וטימין. את הטימין אני יכול להוסיף עכשיו. בזיליקום בסוף, כי אם אני אוסיף אותו בשלב הזה, הוא סתם ישחיר ויאבד את הכוח שלו. יפה, 4 גבעולים. ככה זה נראה בשלב הזה. עכשיו, מה שדאגתי לי זה לסיר גדול, נוח, שמחלק את החום בטמפרטורה שווה. ואני עובד עכשיו פה עם שני סירים, אבל בדרך כלל בימי שישי שיש לנו לחץ, אני יכול לשים פה גם כמה סירים גדולים, יש מקום לכולם, כמו שאומרים. זה הרוטב שלנו. הדבר הבא שאני רוצה לעשות, אני רוצה לקחת פסטה. לוקח במקרה הזה פסטה מחיטה מלאה. אמרנו שהולכים על בריאות, ו... 1, 2, 3. לוקח את הקופסה. יש לי פה מים רותחים. אני מוסיף למים הרותחים מלח, ואני מכניס את הפסטה. מכסה, מבשל 11 דקות, פסטה יבשה. אם אתם מסתפקים או שכחתם, פשוט הופכים, רואים את הוראות היצרן. שלום, מה שלומכם? שלום. מה נשמע? טוב מאוד, מה איתך? אני היום לא כל כך מרגיש טוב. אני רואה את זה. ועומרי מכיר אותך, הוא אמר לי, זו הלקוחה שאני מכיר. הנטורופתית, נכון? נכון. תרפי אותי. אתה תרפא את עצמך. כי אתה למקום הנכון. בנטורופתיה אנחנו לא מרפאים אנשים, אנחנו עוזרים לאנשים לרפא את עצמם. אז מה לעשות? תראה, בוא נגיד שיש כמה סימנים שהייתי מטפלת בהם. לפחות הולכת לבחון אותם. בבקשה, כן. אז הייתי הולכת קצת לבחון את הכבד שלך. את הכבד? כן. ומה עוד? מזונות על, שמעת עליהם? כמו טף. במקרה שלך רימונים, נכון. עשאים, מחזקי דם. נכון. עוזרים לכבד שלך. אז ניסה לברזיל אולי, יש שם עשאי. אתה לא צריך היום, הכל יש לך בארץ. אני תירוץ, תגידי, אתה חייב לברזיל. אלף אני בא איתך. יאללה, בואו כולם. עם החוטינים. וואי, יאי, יאי, מתאים לי. בקיצור, אז צריך לנסוע לברזיל וללכת לבדיקות כבד.
לעשות בדיקות קלות, כן. לאכול סופרפוד, לשלב סופרפוד. לפני שאתה רץ. כל הכבוד. כל הכבוד. עכשיו, לוקח צלחת קלה, יפה, גם לא נשברת. ו... עושים כמות נדיבה. אני אוהב להרגיש פסטה בצלחות עמוקות שכיף, ככה דיג אין. עכשיו, סנוברים. איזה נתח של בשר. קלודין, תוציא את אלה לשולחנות. בבקשה, ספגטי עם בשר.